אם כן, אנחנו בשלב המסגרות. שלב המסגרות מאוד מאוד פשוט. בפוטושופ רגיל לחלוטין, לא משנה איזה גרסה, אנחנו פשוט פותחים פרויקט חדש. בפרויקט החדש אנחנו פותחים דף, לא משנה גודל, לא משנה את הצורה, אנחנו פשוט פותחים אותו. רצוי שיהיה בצורה מלבנית, בצורה מלבנית כדי שהיא תהיה דומה למסגרת. קליק ימני על המחק, אנחנו בוחרים את מחק הקסם. מחק הקסם, אנחנו מוחקים צבע אחיד. בצבע אחיד זה אומר שהוא מוחק אותו והופך להיות קוביות. קוביות זה אומר שזה הופך להיות שקוף, תמונה ממש שקופה. מה שנשאר כרגע זה למלא אותה בצבע שאנחנו בוחרים. אנחנו בחרנו בצבע הזה, אנחנו בוחרים מעבר צבעים, לא משנה מאיזה כיוון לאיזה כיוון, ואנחנו כרגע הופכים את המחק האירס, אנחנו הופכים למחק רגיל, מחק העליון ביותר. לאחר שאנחנו הופכים את המחק העליון, אנחנו מוחקים את האמצע, ממש בתוך דקות ספורות, נוצר לנו מסגרת, ואנחנו נכניס אותה מיד לתוכנה. מה שנשאר לנו כרגע זה רק לשמור אותה. אנחנו שומרים אותה ב-Save As, איפה שאנחנו רוצים, אבל מאוד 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 חשוב זה לשמור אותה בסיומת שנקראת PNG. זה הדבר החשוב ביותר, אנחנו נקרא לה בשם מסוים. לאחר מכן אנחנו עושים אישור, ולאחר שהרצנו את התוכנה, ראינו שיש לנו את המסגרת הזאת כבר רצה בלי שום בעיה. לאחר שהרצנו את המסגרת הזאת, יש לנו את התמונה עצמה, דאבל קליק על התמונה שנוצרה, יש לנו את התמונה, את כל התמונות שנוצרו מהמסגרת שיצרנו. לאחר מכן אנחנו יכולים לבחור את כולם, או לבחור חצי מהכמות, או לבחור רק תמונה אחת להדפסה. מי שרוצה לעבוד עם שני מדפסות יכול לחבר, להדפיס כמות מסוימת של הדפים שקיימים בתיקייה ולמדפסת אחת, והכמות השנייה למדפסת השנייה. יכול לשלוט בכל ההדפסות עצמם. כרגע אנחנו נדפיס דף אחד, אנחנו פשוט נעשה הדפס, נבחר את המדפסת עצמה, שזה 4600 של קנון, אנחנו נלך להעדפות. בהעדפות הדפסה, השלב הזה מאוד מאוד חשוב, אנחנו בוחרים איזה סוג דף שזה לא יהיה, כל אחד לגופו לפי הסוג דף שהוא רכש. Preview before printing, הכוונה זה להראות את הדף ההדפסה לפני שהודפס. השלב החשוב ביותר זה ה-borderless printing. אנחנו פשוט מסמנים V ב-borderless printing, תקפוץ לנו הודעה, ההודעה אומרת שאנחנו עומדים להדפיס על כל הדף במלואו. אנחנו נותנים אישור, נפתח לנו סרגל במקום כל הרשימה שהייתה, אנחנו מזיזים את הסרגל עד הסוף שמאלה, נותנים אישור ופשוט מאוד הולכים לשלב ההדפסה, ומיד אנחנו נראה מה יוצא לנו מהמדפסת. שימו לב, עכשיו המדפסת מדפיסה, היא לוקחת את הדף ופשוט מתחילה להוציא אותו מהמדפסת, שהוא כבר מודפס לפי התמונה שיצרנו. שימו לב, יצא לנו דף מסודר עם כל התמונות בדיוק כמו שביקשנו, ועכשיו אנחנו נדביק אותו ונחתוך אותו. אם כן, הגענו לשלב של ההדבקה של התמונה שהדפסנו על המגנט. מה שנשאר לעשות זה פשוט להוריד את המגנט, שהוא יהיה מגנט והוא דביק. אוקיי? מה שנשאר לעשות זה להדביק. בשלב הזה פשוט מדביקים פינה, מניחים אותה, רק את הפינה, ואפשר לשחק עם הדף עצמו וממש ליישר אותו ולראות שהוא ממש ממש יושב על הפינה עצמה. אחרי זה כל הנייר עצמו נדבק בלי שום בעיה. אוקיי, מה שנשאר לנו לעשות זה לחתוך אותו עם הגיליוטינה.
כמובן איך שאנחנו רוצים ובאיזה צורה שאנחנו רוצים. זה החיתוכים מסביב. מה שאנחנו צריכים זה רק לחתוך. אוקיי. כל מגנט יש לו חיתוך באמצע. לאחר החיתוך עצמו, רואים שיש לנו את כל המגנטים ביד, מה שנשאר זה לתת אותם לאורחים.